ערב טוב לכולם. אנחנו לומדים תלמוד עשר הספירות חלק א', פרק א', עוד ג'. והנה אז צמצם את עצמו אינסוף בנקודה האמצעית אשר בו. מדוע הארי הקדוש מציין שמקום הצמצום הוא בנקודה האמצעית? מה הכינוי הזה בא לומר? נראה אור פנימי, אור תנון. זה תמוע לכאורה. ומאחר שאין שם ראש וסוף, איך יש לך אמצע? הלא למדנו שאין סוף הוא בלתי מוגבל. והארי אמר שאין שם ראש וסוף. אז איך יש אמצע? ועוד, וכי בעניין גשמי, התופס מקום, אנו עוסקים חס ושלום? מה זה נקרא אמצע? והעניין, כי כבר נתבהר, אשר גם באינסוף ברוך הוא נבחנת בהכרח בחינת הרצון לקבל, אלא בסוד רצון פשוט, שפירושו שאין בו הבחן מדרגות קטן וגדול. פשוט משמעותו בלתי מורכב, בלתי ממודר. אז כאן הבירור הוא שאין הבחני מדרגות ברצון לקבל. משום שהרצון לקבל שיש שם אינו נבחן לבחינת שינוי צורה העושה איזה פירוט חס ושלום. שינוי צורה לא ניכר שם. אף על פי שהרצון לקבל הוא ודאי שונה מן האור, כי באור העליון אין רצון לקבל. למרות זאת, שינוי הצורה לא ניכר. ועל כן אין בו שום פחיתות כלפי האור העליון. אני לא יכול לומר שהאור הוא חשוב, והרצון, דיינו הכלי, הוא לא חשוב. אני לא יכול לומר שהאור הוא למעלה והכלי הוא למטה. אני לא יכול לחלק שום צורת חלוקה בגלל שבכלי אין שום פחיתות כלפי האור. אז לכן זה נבחן לרצון פשוט שאין בו שום מבחני מדרגות. צריך שתדע שדלת מדרגות מחויב אור העליון להתפשט עד שמגלה בנאצל את הרצון לקבל הזה על שלמותו הקבועה והקיימת. זאת אומרת, בכל מדרגה אנו לומדים את זה, כי כל מדרגה, תחולה שלה, היא התפשטות האור מרצון הבורא להיטיב לנבריו אל הנברא. אז מכאן עד כאן זה לוקח דלת מדרגות. כלומר, מהמצב שהבורא רוצה להיטיב עד שנוצר הנברא בפועל שיכול לקבל את ההטבה, זה דלת מדרגות. טעם החיוב של דלת המדרגות הוא כי הרצון לקבל הנעל, הנה הוא נכלל תכף עם התפשטות האור מהשורש. זאת אומרת, השורש
הוא הרצון להיטיב. זה השורש. הבורא רוצה להיטיב, אז מתפשט אור מהרצון להיטיב אל הנברא שהוא הרצון לקבל. אז תכף ומיד עם התפשטות האור כבר יש רצון לקבל. זה מה שהוא אומר כאן. כי הרצון לקבל הנעל, הנה הוא נכלל תכף עם התפשטות האור מהשורש. שהרי בזה נבחן שיצא האור מהמעציל, וקנה לו שם בפני עצמו, דהיינו, התפשטות מהמעציל. כשאני אומר התפשטות מהמעציל, הפירוש הוא שזה כבר לא המעציל. אלא משהו יצא מהמעציל לחוץ מהמעציל. זה נקרא התפשטות. אז מה נמצא חוץ מהמעציל? נעצר. אז יוצא שתכף ומיד בהתפשטות האור מהמעציל כבר נכלל שם הנעצר שהוא רצון לקבל. וכל עוד שלא נכלל בו שינוי הצורה הזו של הרצון לקבל, הנה ודאי שעדיין בחינת מעצילו, ולא בחינת התפשטות הנעתקת ויוצאת מהמעציל. ממילא מובן שברגע שאנו אומרים שהאור מתפשט מהמעציל, חייב להיות שם כבר רצון לקבל. כי ברוחני לא יצויר שום הבדל זולת על ידי שינוי צורה. אם כן, כשאנו אומרים האור מתפשט מהמעציל, הפירוש הוא שהוא נבדל מהמעציל. הבדלה, למדנו, זה שינוי צורה. אם כן, חייב להיות שם רצון לקבל שהוא עושה את שינוי הצורה. אז תכף ומיד יש רצון לקבל. אמנם, כל כמה שאין גילוי לרצון הזה מכוח הנאצל גופה, מכוח הנאצל עצמו, אינו עדיין קבוע בנאצל. אני הייתי שם את זה בשורה חדשה. את האומנם הזה. אומנם צריך להיות בשורה חדשה. אומנם, מתחיל עניין חדש. כל כמה שאין גילוי לרצון הזה מכוח הנאצל גופה, אלא מה זה נברא רק מכוח המעציל שרוצה להיטיב לנברא. אינו עדיין קבוע בנעצה. אז זה לא דבר קבוע, זה עדיין לא מיוחס ממש לנעצה. כלומר, שהנעצה צריך להשתוקק לקבלת השפע. שאז נבחן שנגלה הרצון לקבל מכוח הנעצה גופה. זאת אומרת, הנאצל צריך לייצר כאן מצב מעבר לתחולה של הרצון לקבל כפי שהוא נברא. הוא צריך להוסיף השתוקקות. והנה השתוקקות הזו אי אפשר שתהיה אלא רק בעת שאין בו השפע. כי רק אז ייתכן שישתוקק אחריו באופן שיתגלה בו מכוחו עצמו הרצון לקבל, ואז נשלמים כלי הקבלה בקביעות.
אז הוא נותן לנו כאן חוק, הרצון לקבל חייב להתפתח, ממילא חייבת להיות בו השתוקקות אחרי השפע, אבל יש לנו כלל שאין אדם משתוקק לדבר שיש לו ממילא. אז אם כן יוצא שהשתוקקות יכולה להיות רק בזמן שאין לו את השפע. ואז נשלמים כלי הקבלה בקביעות. עוד אחת צריך שתדע, גם את זה הייתי שם בשורה נפרדת. צריך להפריד פה את הכללים. כל כלל צריך להתחיל בקטע נפרד. עוד אחת, עוד כלל אחד צריך שתדע, שכל התפשטות אור מהמעציל, כמו שהיא כלולה מבחינת רצון הקבלה כאמור, אחרת זה לא היה מתפשט מהמעציל. הנה היא מוכרחת להיכלל גם כן מבחינת רצון להשפעה. חוק, כל התפשטות מהמעציל, כמו שהיא כלולה מהרצון לקבל, אחרת זה לא התפשטות החוצה מהמעציל, אז היא גם צריכה להיות כלולה מרצון להשפעה, שהוא הרצון של האור העליון. שאם לא כן, היו המעציל והנעצר בבחינת הופכיות הצורה, שהוא פירוט גמור חס ושלום. כי הופכיות הצורה הייתה מרחיקה אותם זה מזה כרחוק מזרח מהמערב. ולפיכך מוכרח כל אור המתפשט מהמעציל להיכלל גם כן מבחינת רצון להשפיע, כדי שתהיה קרבה צורה בין המעציל לנעצר. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו אומרים שהאור מתפשט מהמעציל, כלומר, החוצה. אז מה זה החוצה? רצון לקבל. כן, רצון לקבל במעצים. מצד שני, הרי האור מאיר אל הרצון לקבל. אז איך זה שהאור מאיר מהמעצי לנעצה? מדוע החוט של האור לא נפסק באמצע? בגלל הרצון לקבל. התשובה, הוא אומר כאן עכשיו, שכל התפשטות של אור חייבת להיות כלולה גם מרצון להשפיע, בכדי שהאור ימשיך לזרום מהמעצי לנאצל. כי הרצון להשפיע יוצר קרבה, קרבה צורה בין המעצי לנאצל. כי הופכיות הצורה הייתה מרחיקה אותם זה מזה כרחוק מזרח ממערב. ולפיכך מוכרח כל אור המתפשט מהמעציל להיכלל גם כן מבחינת הרצון להשפיע, כדי שתהיה קרבה צורה בין המעציל לנעצר. ובשעה שמתגלה בנאצל הרצון להשפיע הזה, הנה נמשך לו אור גדול מהמעציל, המיוחס להתעוררות הרצון הזה להשפיע, והאור הזה מכונה בכל מקום אור דחסדים. מדוע? היות שהאור הזה מאיר בכלי של הרצון להשפיע, אז ממילא האור מתגלה כאן בצורת תענוג
של עשיית חסדים. תענוג מנתינה, תענוג מאהבה. אמנם התפשטות האלף מהמעציל, אשר הרצון לקבל כלול בה, היא נקראת בכל מקום אור דחוכמה או אור העצמות. מדוע זה נקרא אור העצמות? כי האור הזה הוא עצמותו של הנאצל, אור החוכמה. יוצא אם כן כך, בינתיים למדנו כאן שני סוגי אורות ושני סוגי כלים. כלי אחד זה רצון לקבל, שמתגלה תכף ומיד בתחילת ההתפשטות, והאור שלו הוא אור החוכמה או אור העצמות. כלי שני הוא הרצון להשפיע, והאור שלו הוא אור של חסדים. וזכור היטב בית מיני אורות הללו, ותדע שהאור הבית שהוא אור דה חסדים שפל הרבה מהאור האלף שהוא אור דה חוכמה, משום שנמשך עם התגברות והתעוררות הנאצל מכוח עצמו להיותו רוצה להשוות צורתו אל המעציל, כי על כן מתגבר ומתעורר לבחינת הרצון להשפיע. מה שאין כן התפשטות האלף שהוא אור דה חוכמה, הנה הוא נמשך ישר מהמעציל, ואין לנאצל שום חלק בהמשכתו. ועל כן אור החוכמה נעלה ממנו מהאור דה חסדים לאין ארוך. כי אור החוכמה בא בלי מגע יד אדם, רק מהבורא לבד, מרצונו להיטיב לנבריו. מה שאין כן החסדים כבר באו על ידי התעוררות של הנאצל. אז כמו שהנאצל רחוק מהמעציל, כך אור החסדים רחוק מאור החוכמה. ועל כן, אור החוכמה נבחן לעצמותו וחיותו של הנאצל, ואור דה חסדים נבחן רק לבחינת אור של תיקונים להשלמת הנאצל. אור החוכמה נקרא מטרת הבריאה, אור דה חסדים נקרא תיקון הבריאה. אתה לאחר ההקדמות הללו, אני מקווה שאתם מבינים את ההקדמות, ואם לא אז תשאלו מיד. אתה תבין דלת בחינות והמדרגות המחויבות להימצא בכל נאצל. כי מתחילה מתפשט האור ויוצא מהמעציל בבחינת אור דחוכמה, אשר הרצון לקבל בלבד כלול בו, וזוהי בחינה א'. ואחר כך מתגברת באור הזה בחינת הרצון להשפיע, וממשיך אור דחסדים. והתגברות זו נבחנת לבחינה ב'. ואחר כך, אז זה נקרא התגברות, האלף נקרא התפשטות והבית נקרא התגברות. מה ההבדל ביניהם? התפשטות זה גילוי האור מהמעציל. התגברות זה כבר עבודה מצד הנאצל. ואחר כך מתפשט אור דחסדים הזה התפשטות גדולה, שעניינה התבהר לכמן, וזוהי בחינה ג'. אז מהי הבחינה ג'? שהאור דחסדים שהיה בבחינה ב'
מתפשט התפשטות גדולה. מה זה אומר? מתפשט, הפירוש הוא מתגלה. משמע שבבחינה הבית עדיין לא יתגלה, בבחינה הג' אז הוא מתגלה. ואחר שיצאו ונתגלו ג' הבחינות הנ"ל במילואם, אז חוזר ומתעורר כוח הרצון לקבל הכלול בהתפשטות א', וחוזר וממשיך אור החוכמה. וזו הבחינה הדלת. וזוהי תכלות השלמות של קביעות הרצון לקבל בפרצוף מהבחינה הדלת, להיותו נגלה בבחינת השתוקקות. כלומר, בשעה שלא היה אור החוכמה בפרצוף, אלא אור דחסדים. דהיינו אחר בחינה ג' הנעל, אז הייתה לו לנאצל מציאות להשתוקק לקבלת אור החוכמה. מדוע? היות שבבחינה ב' והג' יש רק חסדים, וכבר אין חוכמה. אז אם אין חוכמה, נאצל עכשיו משתוקק אחריה. אשר השתוקקות הזו קובעת בו הרצון לקבל. ומשלימה לו כלי הקבלה, מה שלא היה כן בהתפשטות האלף, כי שם עדיין לא הייתה השתוקקות. אבל כאן, שכבר ההשתלשלות עברה לבחינה ב' ובחינה ג', שאין שם אור החוכמה, אלא רק חסדים, אז יש מקום לנברא להשתוקק. ולפיכך, אין כלי הקבלה נשלמים, אלא בבחינה הדלת הזאת, המכונה גם כן התגברות ב'. מה זה התגברות? המושג התגברות, מה שבא מצד הנאצל. אז בחינה ב' נקראת התגברות, בחינה ד' נקראת התגברות. בחינה ב' נקראת התגברות של הנאצל אחרי חסדים. בחינה ד' נקראת התגברות של הנאצל אחרי חוכמה. זאת אומרת, המושג התגברות זה כמו המושג כמעיין המתגבר. מה זה מעיין המתגבר? מוסיף והולך. אז גם פה התגברות משמעותה שיש כאן תוספות מצד הכלי. בחינה ב' תוספת מצד חסדים, בחינה ד' תוספת מצד חוכמה. ולפיכך אין כלי הקבלה נשלמים, אלא בבחינה ד' הזאת, המכונה גם כן התגברות ב'. ואחר שלמותה של הבחינה ד' הזאת באינסוף, ברוך הוא, נתהווה בצמצום, שפירושו הסתלקות הרצון לקבל מבחינה ד' הזאת, שזה גרם להסתלקות אור אינסוף ברוך הוא משם. מדוע שאין כפייה ברוחניות? אם הרצון לקבל לא רוצה יותר להשתמש בתכונתו עצמו, אז התודעה שלו מתרוקנת מהאור. יוצא אם כן לפי זה, שכל התפשטות של אור מהמעציל הנאצל חייבת לעבור הדרגה של ד' מדרגות האלו, עד שנוצרת המלכות, בחינה הד'
שהיא הנאצל האמיתי. וזה היה כבר באינסוף. כי מה אנחנו אומרים? מה הוא אומר לנו כאן? שהבחינה הדלת הזאת באינסוף הייתה שלמה לגמרי. כלומר, קיבלה את כל האור. ולא יכול להיות שתצא בחינה הדלת בלי בחינה ג' ובחינה ב' ובחינה א' שקודמות לה. לכן ודאי שכבר באינסוף היו כל הבחינות כולם, אלא שלא היו מגולות בגלל שהאור היה ממלא את הכלים. שאלות? מסכם לנו את הדברים. והנה נתבהרו דלת הבחינות המחויבות להימצא בכל נאצל. אז שבחינה א' מכונה התפשטות ראשונה או חוכמה, בחינה ב' מכונה התגברות ראשונה או בינה, בחינה ג' מכונה התפשטות שנייה או זעיר אנפין, בחינה ד' מכונה התגברות שנייה או מלכות. אשר בית ההתפשטויות נבחנות לזכרים. מדוע? להיותם בחינת שפע הנמשך מהמעציל. זכר נקרא שפע. זכר נקרא שלמות. כי התפשטות א' היא שפע אור החוכמה. והתפשטות ב' היא שפע אור דחסדים. ובית התגברויות הם בית נוקבין. להיותם בחינת התעוררות של הנאצל. והתגברות הרצון מכוח עצמו. אשר התגברות א' היא התעוררות שבנאצל אחר הרצון להשפיע. הנעשה שורש של אור דחסדים. והתגברות ב' היא התעוררות שבנאצל אחר הרצון לקבל, הנעשה לבחינת כלי קבלה לפרצוף בכל השלמות הרצויה. והוא שנקרא בכל מקום בחינה ד' או מלכות. אז יש לנו כאן שתי זכרים ושתי נקבות. זה מקביל לאות ה' בפתיחה. גם שם נכתבו הדברים הללו לפי הסגנון של בעל הסולם בפתיחה. והנה בחינה ד' הזאת, שהיא כלי הקבלה השלם, הנברא האמיתי, היא הנקראת נקודה אמצעית באינסוף ברוך הוא. ועליה כיוון הרב באומרו, צמצם את עצמו בנקודה אמצעית אשר בו. מדוע הבחינה ד' נקראת נקודה אמצעית? תשובה. להיותה כלי הקבלה לאור אינסוף ברוך הוא. שהוא בלי שיעור ובלי גבול כלל. ועל כן נבחנת מציאותה כדוגמת נקודה בפנימיותו ובאמצעו של האור ההוא. והאור מסבב אותה ודבוק בה סביב סביב עד אין שיעור.
אז לכן הבחינה ד' נקראת נקודה אמצעית, להצביע שהאור בלתי מוגבל ונמצא בתוכה ומסבב אותה מכל צדדיה, כמו איזה כדור שנמצא בתוך אוקיינוס. כי רק באופן זה ייתכן שתחזיק אור העליון בלי מידה ובלי שיעור כלל. אז לכן היא נקראת נקודה אמצעית. מה שאין כן בכלי הקבלה שמאחר הצמצום ולמטה בעולמות, דהיינו בנאצלים התחתונים, אשר בהם נבחנים כלי הקבלה שמחזיקים אורם בפנימיותם ותוכיותם. לא שהאור מסבב אותם סביב סביב, אלא שמחזיקים את האור בפנים, בתור דפנות הכלים. מה זה בא לומר? זה משל. מה הנמשל? כאן אין שום הגבלה. הקבלה היא בלי שום גבול, וכאן הקבלה מוגבלת. כלומר שדפנות הכלים שהם סוד דלת הבחינות שבהם, הם העושים גבול ומידה על האור שבתוכם, והוא מפני האוביות שבכלים, כמו שהתבהר להלן. מה שאין כן באינסוף ברוך הוא, ששם האור והכלי באחדות הפשוטה, בסוד הוא ושמו אחד, על כן אין הכלי מקביל את האור שמחזיק כלל, ועל כן האור שבו הוא בבחינת אין סוף. וזה רמוז במושג נקודה האמצעית. והנה נתבהר היטב סוד הנקודה האמצעית שבאינסוף ברוך הוא, שאין המדובר חס ושלום בבחינת מקום ושטח גשמי בשיעורים מוחשיים, אלא הבחינה הדלת הכלולה באינסוף מכונה כן, על שם אחדותה הפשוטה עם האור העליון, בלי שום חציצה ובלי שום הגבלה. דבר הצמצום הנעשה בנקודה אמצעית כבר נתבהר. האם הדברים ברורים, רבותיי? אין שאלות. טוב. מה עוד כתוב פה למעלה? וצמצם האור ההוא ונתרחק אל צדדי סביבות הנקודה האמצעית. עוד סמך. רוצה להסביר מה זה נתרחק ברוחניות. מרחק הרוחני כבר נתבהר. שמהו? לפי שיעור שינוי צורה. גם נתבהר שבאינסוף ברוך הוא לא היה שום ריחוק חס ושלום בין הנקודה האמצעית שהוא סוד הכלי ובין האור. מדוע? אף על פי שהיה שינוי צורה, בכל אופן הוא אומר זה מפליאות כל יכולתו יתברך. שהאור והכלי דבוקים לחלוטין זה בזה. אמנם אחר שצמצם האור מתוך הנקודה האמצעית, הנה נתגלה בזה שינוי הצורה שבא מן האור. זאת אומרת, כל זמן שהאור היה ממלא את הכלי, אז הזהות של הכלי לא מגולה ולא ידועה. אמנם אחרי שהאור נסתלק מן הכלי, אז פתאום רואים את התכונה של הכלי. מה הוא רוצה, כמה הוא רוצה.
לכן הוא אומר, אומנם אחר שצמצם האור מתוך הנקודה האמצעית, הנה נתגלה בזה שינוי צורה שבמין האור. שהרי האור העליון אין בו מבחינת רצון לקבל ולא כלום. אבל הנקודה היא בבחינת רצון לקבל המשונה מן האור. כיוון שנשתנתה צורתם זה מזה, הרי הם הרחוקים זה מזה במידת ההפרש של השינוי הזה, זה שאומר הרב ונתרחק. כלומר שעכשיו נתגלה שינוי צורה בין הכלי לבין האור. לפני זה במצב של אינסוף לא נתגלה שינוי הצורה, בגלל שהאור ממלא את הכלי, אז לא רואים מה התכונה של הכלי, מה הוא רוצה, מה האופי שלו. אבל אחרי שהוא נסתלק, אז ניכר הרצון לקבל עם כל התכונות שלו, עם כל התוואים שבו. אז זהו ונתרחק. עוד עין, אל צדדי סביבות הנקודה האמצעית, דלת הבחינות הנעל, מכונות גם דלת צדדים. משמיענו הרב, שאף על פי שהצמצום לא היה, אלא רק בנקודה האמצעית, שהיא בחינת דלת, מכל מקום נסתלק האור, מכל דלת הבחינות. מדוע? מטעם שאין עניין מקצת נוהג ברוחני. ועל כן נסתלק האור גם מגימל בחינות. זה הפירוש, האור נתרחק אל צדדי סביבות הנקודה האמצעית. רוצה לומר שהאור נתרחק מכל דלת הבחינות. מדוע? הוא אומר כלל. אין מקצת נוהג ברוחני. מה הביאור של הכלל הזה? הביאור הוא פשוט. אם הבורא נותן אור שמאיר בדלת בחינות, ועכשיו הבחינה הדלת החליטה לעשות צמצום, אז אני לא אומר שיכולים להישאר שיריים מהאור הזה. אלא האור צריך לבוא מחדש בצורה שהיא מותאמת לג' בחינות ראשונות. אבל אני לא יכול לומר, טוב, אז שהאור יסתלק מהבחינה הדלת, שישאר בג' בחינות האלו. זה לא שייך. מורי ורבי זצל היה אומר הסבר על זה, שאם אני אומר לתלמיד איזה הסבר מסוים, והוא אומר שהוא לא מבין, אז אני יכול לתת לו 3/4 הסבר. אם הוא לא מבין את ההסבר הזה, אז הוא לא מבין. אני לא יכול לתת לו 3/4 הסבר. אלא מה? אני צריך למצוא צורה אחרת לגמרי של הסבר שהוא יוכל להביא. אז זה הפשט, אין מקצת ברוחני. כל רוחני שמוכרח חלק ממנו להסתלק, מסתלק הכל. אז מה למדנו כאן היום רבותיי? למדנו צמצם את עצמו אינסוף בנקודה אמצעית אשר בו באמצע ממש, שזה הבחינה דלת, שהיא נקראת אמצע כי היא נמצאת באמצע כל האוקיינוס של האור האלוקי, אז זה בא לומר שהיא בלתי מוגבלת. וצמצם האור ההוא ונתרחק אל צדדי סביבות הנקודה האמצעית, כלומר שהאור יתרחק גם מג' הבחינות הקודמות. אנחנו נסיים כאן, נמשיך בלי נדר ביום ראשון. אני מאחל לכולם, מי שלא ממשיך איתנו בערב, שבת שלום. הכנס בצפת שהיה אתמול היה נפלא, היה טוב מאוד. באו נשים וגברים והיו דיונים בעניין פנימיות התורה וכו', הייתה אווירה מצוינת. אז אני רוצה להודות כאן לכל הפעילים בצפת
שעזרו והכינו ותרחו, אברהם לבנטל, יצחק הלוי, שמעון פחימה ודוד ברוך, עוד ועוד אנשים טובים ונפלאים. אז אנחנו בלי נדר ממשיכים הערב ב8:30 בשיעור בפרשת השבוע, להכין ספרי במדבר, לפתוח בפרשת בלק, ובמוצאי שבת שיעור מיוחד בנושא הרווחים האמיתיים שאדם יכול להרוויח בעולם הזה. להתראות לכולם, כל טוב.